וואי, מה זה אייפון החדש? כן. כמה זה עולה? 4,000 שקלים. כך. יש! נכנסה לי המשכורת, עכשיו אני אקנה מניות של אפל. וואי, מה זה אייפון X החדש? כן. כמה זה עולה? 4,200. וואי, כך. תודה. עוד משכורת ועוד מניות של אפל. מה זה אייפון? יור, אתה עדיין פה. כן, זה המקום שלי היום. מה זה המקום שלך? האמת? בזכותך. הרבה אנשים כמוך קונים את האייפון כל שנה מחדש, ואני בזמן הזה השקעתי במניות, והיום אני ברוך השם מיליונר. בסדר, אבל איך השקעת מיליונים על המניות? האמת שלא, פשוט השקעתי כל פעם קצת מהמשכורת שלי, וכל פעם שאתם הגעתם לפה זה פשוט התחזק.